שלום לך. השעה מאוחרת. את מנומנמת. רגע לפני שאת מאבדת את הכרתך. תסתכלי על בעלך. תסתכלי עליי. ושוב פעם על בעלך. לרוע מזלך, אני לא בעלך. עכשיו תסתכלי שוב עליי. למזלי אני לא... וגם לא. וגם לא. אני לא יודע איך נראה בעלך, אבל להבדיל מהם, אני יכול להשתמש לספרי גוף של גברים. עכשיו תסתכלי למטה. אנחנו בטדי. אני מחזיק בעד כרטיס לביתר נגד שכנין. איתם תוכלי לבוא עם בעלך, ומילום שיעוף, כנראה שתאבדי את הכרתך. עכשיו תחליטי. נכון שעדיף ספרי גוף. דרך אגב, זהו סוס משטרה. מי מריח לכם כמו הגבר של השבוע? סמסו ל-5511 את האות של גבר השבוע, ותוכלו להריח את הפרסים מתקרבים אליכם. מתנת? אולד ספייס, תריח כמו גבר. תל אביב יקרה לי, ועכשיו